תני ליום ד' באב היטב ש"פ היחמיהו הנותן כוח ועוז לבחינת מתניים להעמיד ולקיים הראש והזרועות הוא עסק ולימוד הלכות בתורה שבעל פה שהיא בחינת גילוי רצון העליון דאורייתא מחכמה היא דנפקת אבל מקורה ושרשה הוא למעלה מבחינת חכמה והוא הנקרא בשם רצון העליון ברוך הוא, וכמו שכתוב כצאן הרצון תעטרנו כעטרה שהיא על המוחין שבראש וכנודה ממה שכתוב על פסוק אשת חיל עטרת בעלה. וכל השונה הלכות בכל יום כולי. וזהו חגרה בעוז מתניה אין עוז אלא תורה שהיא נותנת כוח ועוז לבחינת מתניעים החגורים ומלובשים בה לחזק ולאמץ זרועותיה הן תחילו רוחים ושכליים או טבעיים כל חד לפום שיעורי דיליה. ועל העמדת וקיום בחינת הראש שבנפש הוא השכל המתבונן כולי אמר טעמה כי טוב שכרה כולי ומבואר במקום אחר אך עת וזמן החיזוק ואימוץ הזרועות והראש היא שעת תפלת השחר שהיא שעת רחמים ואת רצון העליון למעלה. ולזאת אותה אבקש ממבקשי השם יבינו וישכילו יחדיו ולהיות לזיכרון בין עיניהם כל מה שכתבתי עליהם אשתקד בכלל. ובפרט מעניין כוונת התפלה מעומקד על הבא יום יום ידרשון השם בכל ליבם ובכל נפשם ונפשם תשתפך כמים נוכח פני השם וכמאמר רבותינו זיכרונם לברכה בספרי עד מיצוי הנפש כולי.